מה שאני רוצה לומר לכם רבותיי זה שאנחנו נדין, נעים ונדין כבר המון שנים. ברוך השם, תודה לשם, אני לא, אין לי תלונה אחת, אני מאושר מכל רגע שאני נמצא בישיבה. אבל, רבותיי, הרצון הגדול זה שיהיה לנו בעזרת השם מגדלור, שיפיץ אור לכל האזור כולו ולכל הארץ כולה. ואני יודע מה הכוח שתמון בדברים שאנחנו עושים, ואני יודע לאן זה יכול לנסוק. לא בשביל לגדל ולפאר את שמי, מי שמכיר אותי יודע שזה לא אני, זה לא מעניין אותי. וברוך השם, כמו שסיפרתי לכם לפני שבועיים, וחצי, שלוש, משהו כזה, היינו בפגישה עם ראש העיר רמי גרינברג, וברוך השם, הוא שלח לנו כבר השבוע לישיבה את הפתק, שהשם ישמור אותו יהודי צדיק, באמת השם יברך אותו, שלח לנו שהוא באמת, הוא הכל מאושר והכל סגור מהעירייה, שבעזרת השם הם הולכים לקדם את העסק הזה קדימה הלאה. רק רבותיי, שבאמת אנחנו צריכים לאסוף קצת כסף כדי להקים את הבניין הזה. וזה ממש קצת, זה לא הרבה. אם כל אחד יתרום 30 אגורות אנחנו בפנים, זה רק 25 מיליון, לא הרבה. אנחנו צריכים בניין של 5 קומות, זה המבנה, מי שראה אותו, רבותיי, הסכום הוא נראה אגדי, אבל לא בלתי אפשרי. אנשים אומרים, תגידי, אתה רציני, מה אתה חושב באמת להשיג 25 מיליון? כן, כתוב, כותב עריכו את בני ישראל, כל זה 25, מה הבעיה? מה אתה נבעל? אני לא נבעל מזה בכלל. אני יודע שהכסף נמצא אצלו. לי הכסף ולי הזהב אמר השם. אם הוא יחליט, ואני אומר לכם את האמת, את האמת אני אומר לכם, אני ליד אחד. אם השם אומר לי, תבחר, או שעכשיו בא מיליונר, שם לך מכה 25 מיליון, או שאתה מקבל את זה מכלל ישראל. אני רוצה כלל ישראל. אני רוצה כל יהודי שיעזור לי ויהיה לו חלק במקדש, בדיוק כמו במבנה המשכן. זה מה שאני רוצה. אנחנו מוכרים אמה, זאת אומרת מטר, בבית המדרש, בבניין הזה. רבותיי, זה דבר ש... נצח. אתם יודעים מה זה? אני מדבר על נצח. נצח זה לא נצח בעולם הזה, זה נצח שאתה חי ושגם אחרי 120 ועד בכלל נצח, נצח. זה משהו שלא נספר. אז יש אנשים שהיום לא מבינים על מה אני מדבר, כי עדיין זה כביכול אולי לא קרה מרוב רגידים, כי עדיין לא רואים את המבנה. אבל כשהתחילו לראות כבר את היסודות ואת השלד, אז מקבלים דחיפה יותר גדולה. אבל אז הניסיון יותר קטן. רבותיי, הראשונים זה האנשים הכי גדולים אצל הקדוש ברוך הוא. הניצנים נראו בארץ. אותם אנשים שהתחילו. יש כאלה שבסוף באים ואומר, אני רוצה לתרום. אח שלי, הראשונים זה הכי גדולים. אין יותר גדול מהם. אותם אנשים, רבותיי, שזכו להיות הראשונים, זה האנשים הגדולים ביותר. שהם באמת היו אותם, אותו נחשון בן עמינדב שקפץ למים. והתחיל את כל העניין.